יהי נועם השם עליכם סלע. כל מקום תורה הוא המשך סיני. אשרינו בגבעת ישיבתנו בכפר הרועה. זכתה גם היא להיות המשך הר סיני, המשך מתן תורה. המשכנו לחנך בנים על המעמד הגדול של הר סיני, לקיים מה שנאמר, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. ובכוחה של תורת אמת קמו לנו בנים בונים לתפארת, חלוצי בניין הארץ, בגליל ובנגב, ביהודה ושומרון, בחבל עזה ורמת הגולן, גם נאמני בניין העם באשר הוא שם, בכל פינות הארץ ובשלוחות לחוץ לארץ. אנו חוזרים על תפילת יהושע בן נון בכניסתו לארץ ישראל, לראות מהרה בתפארת העוז האלוקי, שנזכה להרים ברוב תפארה את קרן תורת ישראל, שנזכה להעמיק ולהשריש ייחודו וייעודו של עם ישראל, עם הקודש, שנזכה לגאול וליישב את אדמת ארץ ישראל, ארץ הקודש, שנתרכז כולנו סביב אוהלי תורה שזכינו להקים בעזרת השם. וכל בנייך לימודי השם, הבנים לישיבות והבנות לאולפנות. והתקיים בנו הכתוב שאנו אומרים אותו יום יום, רוחי אשר עליך ודברי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך, מפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם, מעתה ועד עולם. תוך צפייה לגאולה השלמה אנו מברכים ומתברכים, דור חדש על ציון יאיר באור חדש מירושלים.